שלום לכם, אני יעל הדס נעמן ספיר. אני מאמנת אישית, מומחית, ומאסטר ב-NLP, מנחת סדנאות. קרה לכם שהרגשתם תקועים או שנמצאים בבעיה? קחו לדוגמה את דורון, שם בדוי כמובן, שהרגיש רע מבחינה חברתית במקום העבודה שלו. היה לו קשה ליצור קשר עם אנשים, והוא הרגיש קצת בודד ובצד. דורון הרגיש בבעיה שהוא לא יכול היה לצאת ממנה, וזה הפך לסוג של עובדה שהוא חי איתה, אך לא רצה להשלים איתה. הוא שאל את עצמו, האם זה ניתן לשינוי? האם בכלל יש סיכוי לשינוי? כשאנחנו רואים בעיה, מה קורה? אנחנו רואים אותה כל כך עצומה וגדולה בעינינו, שאנחנו נתקעים מולה ובוהים בה במקום להתקדם. מכירים את זה? אז איך אנחנו מתקדמים? ביחד אנחנו מוצאים איך לעבור את זה מהבעיה אל הפתרונות. אתם ודאי סקרנים לדעת איך עשינו את זה במקרה של דורון. חקרנו ולמדנו יחד את הבעיה, והתברר שלדורון יש חששות ופחדים. טיפלנו בפחדים, ובהמשך התהליך טיפלנו באמונה בעצמו ובביטחון העצמי שלו. תרגלנו יצירת קשר ושיחות עם אנשים, תוך כדי שימת לב לבחירת מילים ולשפת הגוף. לאחר סדרת מפגשים דורון החל ליצור קשרים חברתיים ולהכיר אנשים חדשים במקום העבודה ובמקומות אחרים. היום הוא מרגיש שהוא אחד מהחבר'ה. אז אם גם אתם מרגישים תקועים בבעיה ולא מוצאים דרך החוצה, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר וביחד נמצא את הדרך. אתם מוזמנים להתקשר איתי 054-2424-655 או דרך האתר. תודה רבה לכם ולהתראות.